השופט משה גל, לשעבר מנהל בתי המשפט בארץ, אני הכרתי אותו בנסיבות שונות פה בירושלים. היינו ביחד והוא יעץ לנו בנושאים שונים, אורבנים ואחרים, והתיידדנו. ואני חושב שאנחנו יכולים הרבה ללמוד ממנו, וכשהתלבטתי אם אני הולך ללמוד משפטים כשפרשתי לפנסיה, אז אחד הדברים החיוביים שהוא אמר לי, שכדאי שכולם ילמדו את אותו הדבר, אבל לצערי הרב, מרגע שנכנסתי לעבודה נוספת ולהרבה מאוד התנדבויות, אז ימי חמישי ושישי שנועדו לבעלי תואר שני, נתפסו בצורה של דברים אחרים. אז אולי, או בגלגול הבא, או כשאני באמת אצא לפנסיה. כן, טוב. אז תודה רבה, ערב טוב. אני, כמה מילים על עצמי, למרות שנאמר כבר, אני משה גל מירושלים, כיהנתי כשופט בבית המשפט המחוזי בירושלים, ולאחר מכן כשש שנים מנהל מערכת בתי המשפט בישראל. המערכת כוללת כ-6,000 עובדים, מהם מעל 800 שופטים ורשמים, זאת אומרת קבוצה לא קלה לניהול, וכמו שתראו זה גם ארגון מאוד מאוד מורכב. הנושא מבחינתי הוא חשוב, כי מדברים כל הזמן, אנחנו שומעים בתקשורת מערכת בתי המשפט ומערכת אכיפת החוק, ויש בלבול אחד גדול בכל הנושאים, ובתקשורת זה לא מובא בצורה נכונה, ויש המון המון מונחים ומושגים בסיסיים שחסרים בתודעת הציבור. אז המקצת שאני אנסה לעשות היום זה להעביר אליכם את הדברים מנקודת מבטי שלי. קודם כל, אנחנו מדברים על מערכת בתי המשפט בישראל, אז מה תפקידו של בית המשפט? אז מיד אנחנו שומעים שבתי המשפט, אחרי שאנחנו שומעים שהם משלטים על המדינה ועושים כל מיני דברים שעוד נדבר עליהם בוודאי, הם תפקידם, אתם תמצאו אנשים בכירים ביותר שאומרים שהשופטים ישבו ורק יכריעו בסכסוכים בין אנשים. יש מחלוקות, השופט צריך להכריע במחלוקת, ושכל היתר יעזבו אותנו במנוחה, אתם מכירים את זה בוודאי. עכשיו בואו נשווה לעצמנו דוגמה כזו, יושב שופט בתל אביב, בבית המשפט בתל אביב, ויש לו סכסוך של אברהם נגד בנימין, אברהם תובע את בנימין על 1,000 שקלים שהוא נתן לו כהלוואה, ובנימין טוען שזו הייתה מתנה, והשופט יושב ושומע את הצדדים, ומחליט מה שמחליט, זה לא חשוב מה הוא מחליט. עכשיו יושב בטהרן שופט דומה, ויש לו בדיוק את אותו סכסוך, בין היבראים למישהו אחר שם, למוחמד, וגם על הלוואה, וגם השופט שם יושב, שומע את הצדדים, שומע את העדים, ומחליט מה שמחליט. יכול להיות שההחלטה תהיה אותה החלטה, יכול להיות שההחלטה תהיה... מה ההבדל בין שני השופטים האלה בעצם? האם הם אמורים לעשות את אותה עבודה, או שיש הבדל בין השופט בטהרן לשופט בתל אביב או בירושלים? אז ברור לגמרי שיש הבדלים ביניהם, למרות שבדוגמה שנתנו הם עושים את אותו דבר. אני מניח שגם השופט בטהרן לא מכיר את הצדדים, והוא אובייקטיבי, ואין לו עניין, בהנחה שלא מקבלים שוחד, כן? אז אין לו עניין להעדיף את פלוני על פני אלמוני, והוא שומע, ולפי הבנתו המשפטית, הם מכריע לטובת אחד הצדדים, הוא יכול כמובן לטעות, גם השופט בתל אביב יכול לטעות, אבל בסופו של דבר הוא מוציא הכרעה, אז יוצא שבעצם הם עושים את אותה מלאכה. אבל בכל אופן יש הבדל עצום בין השופט בתל אביב לשופט בטהרן, כי הכרעה בסכסוכים זה רק חלק אחד, ואפילו אולי לא החשוב, של מערכת בתי המשפט. כשאנחנו מדברים על מערכת בתי המשפט, אז ככל שמדובר במדינה דמוקרטית, ואנחנו מדינה דמוקרטית, אז התפקיד של מערכת בתי המשפט הוא שונה לחלוטין. ההכרעה בסכסוכים זה רק אחד התפקידים שלו. התפקיד של מערכת בתי המשפט זה קודם כל לשמש כאחת משלושת הרשויות המרכזיות בדמוקרטיה, כרשות השופטת. הרשות השופטת זה לא רק מילה ומונח, אלא זה אחד משלושת היסודות המאזנים במדינה דמוקרטית. תכף נדבר על זה, אבל קודם כל צריך לצאת מהנחה
שהיא ברורה לגמרי, אין מחלוקת עליה, שאנחנו מדינה דמוקרטית. אבל איך אנחנו יודעים שאנחנו מדינה דמוקרטית? אז לך מה אנחנו אומרים שאנחנו מדינה דמוקרטית? כי אומרים לנו, מישהו יודע, יכול להגיד לי, למה אנחנו מדינה דמוקרטית? מאיפה? ממיניין זה בא? כי בדרך כלל, כשמדינה היא דמוקרטית, אז, במערב, אז יש להם חוקה. פותחים את החוקה, קוראים את המסמך המייסד, המכונן, שהוא חוקה, ובדרך כלל בסעיף הראשון או בסעיף השני, מדובר על דמוקרטיה ועל ערכי דמוקרטיה, מה שלנו אין. זאת אומרת, אנחנו, כשאנחנו מדברים שאנחנו מדינה דמוקרטית, זה מוטמע בנו מכוח ההבנה הבסיסית של הקמת המדינה, מגילת העצמאות, ולאחר מכן חוקים שונים שבעצם מהם ניתן להבין שאנחנו מדינה דמוקרטית. מדינה דמוקרטית אבל צריך לזכור, ולעיתים יש כאלה ששוכחים גם מבין מובילי הדעה בציבור, זה לא רק בחירת הרוב, זה לא רק האפשרות לבחור ולהיבחר, ושהרוב קובע, מדינה דמוקרטית זה אגד של דברים שבדרך כלל כלולים בחוקה כתובה במדינות המערביות, בישראל אין חוקה כתובה, גם באנגליה אין חוקה כתובה, אבל זה עדיין לא אומר שאנחנו לא דמוקרטיה. אבל לעובדה שאנחנו דמוקרטיה יש מחיר. זאת אומרת, יש משמעות שצריך ששלושת הרשויות יפעלו בהתאם להבנה הבסיסית של דמוקרטיה. אם אין לנו חוקה כתובה, אנחנו צריכים לגבש מהם העקרונות והבסיסים שאנחנו עובדים. כמובן שהרוב צריך להחליט, אבל לא יכול להיות שהמדינה הדמוקרטית תתבסס רק על קביעת הרוב. שמרו בנפשכם שהרוב, והיו מקרים כאלה בעולם, תכף נדבר עליהם, שהרוב שמנצח בבחירות מקריות, עכשיו רוצה להנציח את הרוב שלו. קחו למשל את מורסי שזכה בבחירות במצרים. אתם זוכרים, לא מזמן זה היה, לפני כמה שנים. מיד אחרי שהוא זכה בבחירות, הוא רצה בעצם להפוך את מצרים למדינה איסלאמיסטית, לשנות את המבנה הדמוקרטי על ידי הרוב שהוא קיבל באופן רגעי, הוא בעצם ביקש לשנות את אופי המדינה, ומה הדבר הראשון שהוא עשה? מישהו יודע? קודם כל פיטר את כל השופטים. קודם כל שינה את מערכת בתי המשפט. אגב, אתם תראו דפוסי פעולה דומים בטורקיה, אתם תראו דפוסי פעולה דומים בפולין, אפשר היה לראות דפוסי פעולה כאלה כשעלתה מפלגת האפרטייד בדרום אפריקה, אז כשהם זכו בשלטון, דבר ראשון הם רצו לדלל את בית המשפט, זאת אומרת להוסיף עוד שופטים משלהם, כי בעצם לרשות השופטת יש תפקיד בכל המהלכים האלה שמדינה דמוקרטית, כדי שהרוב שנבחר בבחירות אקראיות כאלו אחרות, לא יוכל לעשות ככל העולה על דעתו. ואנחנו מדברים על אותם שופטים שזה תפקידם בדמוקרטיה, לשמור על זכויות יסוד של האזרחים, לשמור על המיעוט מפני הרוב, וזה לא פלא שלא אוהבים את בתי המשפט, כי הרוב בדרך כלל חושב שבתי המשפט מקפחים אותו, כי הוא שומר על המיעוט, וגם בסכסוכים אזרחיים, אנשים מפסידים ולא תמיד יוצא להם נוח, ויש הרבה מאוד ביקורת בבתי המשפט, אני מוכן לדבר על זה, אבל צריך להבין שזה התפקיד הרע והקשה של אותה קבוצה, שלפעמים אנחנו שומעים את הפוליטיקאים, אומרים אלה שלא נבחרו מחליטים עבורנו, זה תפקידם. אפשר לומר, אנחנו רוצים משטר מסוג אחר, ששם בתי המשפט אין להם תפקיד, אפשר. אבל אם מישהו רוצה דמוקרטיה, ומבין מהי דמוקרטיה, זאת תפקידה של הרשות השופטת, עוד מתקופת מונטסקיה, זה לא משהו שאנחנו המצאנו היום. ולכן צריך להבין שהרשות השופטת במדינה דמוקרטית, זה לא הסכסוך של השופט שיושב בתל אביב, זה בעיקר מחלוקות שיש לשלטון עם האזרח. אם האזרח יוכל לבוא בתביעה כלפי השלטון, והבית המשפט יחליט והשלטון יפסיד בהליך ויכבד את ההחלטה, זה בעצם נשמת אפה של המדינה הדמוקרטית. והתפקיד המרכזי של הרשות השופטת זה לבקר את הרשות המבצעת. אז כמובן, הרשות המבצעת שהיא מגובשת
ברוב שזכה בבחירות, לא אוהבת שמישהו מצמצם את פעולותיה ואומר לה את זה את יכולה לעשות ואת זה את לא יכולה לעשות, כי זה חוקתי וזה לא חוקתי. ואז אנחנו שומעים, ותאמינו לי, אני שמעתי את זה מאנשים בכירים ביותר בשלטון בישראל, שהם לא מבינים מה בתי המשפט רוצים מהם. איך אפשר שבתי המשפט אומרים על משהו מסוים שהוא לא חוקתי כשאין לנו חוקה? אז השאלה אם זה חוקתי או לא חוקתי לא נובעת מהעובדה אם יש חוקה כתובה או אין חוקה כתובה, אלא מהעובדה האם אנחנו נמצאים בשלטון דמוקרטי או לא בשלטון דמוקרטי. כי אם אנחנו נמצאים בשלטון דמוקרטי, אז יש ערכים בסיסיים שכל שלטון חייב לכבד אותו. ערכים של זכויות אזרח, ערכים של חופשים שונים, חופש הדיבור, חופש הדת. שוו בנפשכם מפלגה שמנצחת בבחירות אקראיות כאלו ואחרות, והיא נניח לצורך הדוגמה בדעות דתיות קיצוניות, והיא מחליטה אחרי שהיא ניצחה בבחירות להעביר חוק שאוסר על נשים מכאן ואילך, או על גברים, הפוך, להשתתף בהליך הדמוקרטי מכאן ואילך. זאת אומרת, בעצם זה שהם זכו בניצחון מקרי או רגעי, בתהליך בחירות כזה או אחר, רוצים לשנות לגמרי את כללי המשחק ולהנציח את מה שמורסי רצה להנציח במצרים, והתפקיד של בית המשפט זה למנוע את זה. עכשיו אני כמובן נותן דוגמאות מאוד קיצוניות, אבל כדי שנבין את הבסיס, אחר כך כמובן מתחילים הוויכוחים על הדברים שהם יותר גבוליים. אנחנו צריכים להבין אבל שמשטר דמוקרטי, זה לא מספיק שאומרים שדמוקרטיה, ולא מספיק שמכריזים שאנחנו הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, וזה צריך, דמוקרטיה צריך לתחזק אותה. דמוקרטיה זה דבר שאנחנו חייבים להבין ששלושת הרשויות חייבות לפעול בצורה כזו שאחת תפקרת על שנייה, וזה לא סוד אם אני אומר לכם שיש שתי רשויות במדינת ישראל שכמעט אין את הפיקוח הנדרש, הרשות המחוקקת, הפיקוח שלה על הרשות המבצעת אצלנו במדינה הוא קלוש ורופף, כולנו יודעים את זה, ולכן מטבע הדברים, הדברים מגיעים יותר לבית המשפט, ואז לאחר מכן באים בטענה למה בית המשפט מחליט בכל מיני דברים, שאולי אפשר היה לחסוך אותם אם לא היום מביאים את זה לבית המשפט. אל תשכחו גם שאנחנו חברה שאחוז בלתי מבוטל בה, לא מעוניין בדמוקרטיה הקיימת כיום במדינת ישראל. אנחנו נדבר על כאלה שרוצים שאולי מדינת ישראל תהיה מדינת הלכה, או כאלה שרוצים שמדינת ישראל תהיה מדינת כל אזרחיה, זאת אומרת שתהיה דמוקרטיה מערבית רגילה, אלא שהדמוקרטיה שלנו היא דמוקרטיה מיוחדת, מורכבת וקשה. הדמוקרטיה שלנו היא דמוקרטיה שבה, להבדיל מכל המדינות הדמוקרטיות המערביות, אין הפרדה של הדת מהמדינה, מכיוון שהמדינה קמה כבית לאומי לעם היהודי. ולכן אנחנו לא יכולים להפריד בין העניין היהודי לנושא הדמוקרטי, ואנחנו חייבים לעשות כל הזמן את האיזונים שבין יהדות ויהודי לבין דמוקרטי, מה שדמוקרטיות אחרות אין להם. וכאן באמת יש אתגר וקושי מאוד מאוד גדול, כי לעתים יש התנגשות בין ערכים של דמוקרטיה לבין ערכי הדת, וצריך מדי פעם להחליט מה גובר על מה. זה בעצם גם תפקידו של בית המשפט. זה לא שבית המשפט נכנס לענייני הלכה וקובע עניינים ביהדות, אלא בראייה של המדינה, בתפיסה של המדינה, בתפיסה של הדמוקרטיה, מה הערך הדמוקרטי שצריך לשמור עליו באותה נסיבות, או מה הערך הדתי שצריך לשמור עליו באותה נסיבות, וזה נושא מאוד מאוד קשה ומורכב. אין פלא שאם לאחר קום המדינה חשבו לחוקק חוקה, בן גוריון וכל הקבוצה שם חשבו לחוקק חוקה, ואז הם הגיעו למסקנה שאנחנו עדיין לא מדינה בשלה, בגלל העלייה מכל קצווי העולם, אנחנו לא מספיק בשלים לחוקה, ולכן הייתה החלטה שידועה בשם החלטת הררי, שהחוקה שלנו תיכתב במשך השנים פרקים פרקים, והפרקים האלה נכתבים על ידי הכנסת, אף אחד לא חשב שאחרי 70 שנה עוד לא תהיה חוקה, אבל אלה הם בעצם מה שמכונה חוקי היסוד. חוקי היסוד שהכנסת מחוקקת מעת לעת, או חוקקה יותר בעבר, לאחרונה אנחנו לא רואים את זה, הם
בעצם הפרקים של החוקה שאמורה להיות, ולכן לחוקי היסוד יש גם מעמד חוקי מעט גבוה. אני רואה שכאן שואלים על המינוי של השופטים, אני אגיע לזה, לא אתחמק מזה, ואם לא, ואם אני אתחמק מזה, למי שכתב, אז אני ארשה לו לשאול. אנחנו כרגע מדברים על הנושא של הפרדת הרשויות והאיזונים, חייבים להבין, בתי המשפט לא מתערב מהרצון שלו ליצור כוח. עכשיו, יכול להיות שבתי המשפט, אגב, שיהיה ברור, אני מצטער שלא אמרתי את בהתחלה, אני מייצג פה את עצמי, אני לא מייצג את מערכת בתי המשפט, אני לא מייצג את משרד המשפטים, וכל מה שאני אומר זה רק על דעתי. עכשיו, יכול להיות שיש החלטות של בתי המשפט שהן באמת מתערבות יתר על המידה, אבל זה עדיין לא אומר שלא נדרשת התערבות של בתי המשפט. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הרשות השופטת, אז היא כמובן עומדת אל מול הרשות המבצעת, מי עומד בראשה של הרשות המבצעת? מי אלה שצריכים לענות על השאלות? מי עונה? תפתחו מיקרופון. ראש הממשלה. מי עומד בראש הרשות המבצעת? ראש הממשלה. ראש הממשלה. ומי עומד בראש הרשות המחוקקת? יושב ראש הכנסת. ומי עומד בראש הרשות השופטת? בית המשפטי. נשיאת בית המשפט העליון. שמעתי יועץ משפטי, שמעתי נשיאת בית המשפט העליון, יש עוד הצעות? טוב, בדרך כלל אומרים לי שר המשפטים, אלה התשובות שאני מקבל, שר המשפטים, נשיאת בית המשפט העליון ו... ומה עם המשטרה? והמשטרה את רוצה גם כן, אבל למה לרשות המבצעת זה היה ברור מי עומד בראשה, והרשות השופטת, והרשות המחוקקת היה ברור מי עומד בראשה, וכשאנחנו מגיעים לרשות השופטת, כל מיני דברים עולים וזה, מכיוון שהרשות השופטת באמת מצבה בדמוקרטיה הישראלית לא מספיק ברור. אם קום המדינה הוחלט, החלטה שהיום אפשר להתווכח על מידת החוקתיות שלה, אבל הוחלט שבענייני מנהל, בענייני המנהל של מערכת בתי המשפט, של הרשות השופטת, יהיה אחראי שר המשפטים. ועל כל יתר הסדרים האחרים בעצם אחראי נשיא בית המשפט העליון, שהוא בעצם ראש הרשות השופטת, הוא עומד בראש הרשות השופטת, אבל סדרי המנהל במערכת נקבעים על ידי שר המשפטים. זאת אומרת, כבר אנחנו רואים איזה קושי שהרשות המבוצעת הצליחה כבר מההתחלה לדחוף רגל לרשות השופטת, לפחות בכל הקשור לענייני מנהל, ואני עוד אגיע לזה בהמשך. אז אנחנו רואים שלבתי המשפט בישראל, לכל בתי המשפט, אני לא מדבר רק על בגץ אגב, אחר כך נגיע לבגץ אם אתם רוצים, אבל לכל בתי המשפט במדינת ישראל, שיושב שופט לדון בעניינים שונים, יש תפקיד שהוא לא רק הכרעה בסכסוכים, ולא רק פרשנות של חוקים, כפי שמנסים באופן מצמצם לומר, זה התפקיד של בתי המשפט, תפרשו את החוקים ותכריעו בסכסוכים וזה הכל. לא, התפקיד של בתי המשפט זה לפקח על הרשות המבצעת, גם אם היא לא כל כך אוהבת את זה. כמובן שבכל הנוגע להכרעת סכסוכים, אז בית המשפט צריך לעשות צדק בין הצדדים, אגב גם בהליכים פליליים, וצריך לזכור, המדינה כמדינה, או השלטון, או הרשות המבצעת, היא המתדיין המרכזי במערכת בתי המשפט. היא מופיעה בכל התיקים הפליליים כתובעת, מדינת ישראל, הפרקליטות, המשטרה, הם התובעים בהליכים פליליים, והם גם מופיעים בבתי המשפט בכל ההליכים המנהליים. זאת אומרת, היא צד מאוד מאוד משמעותי בהליכים בבתי המשפט. בתי המשפט בישראל עדיין סובלים אבל מהחוסר היכולת לתפקד באופן עצמאי ומוחלט. אם תיקחו את הכנסת למשל, אז מי קובע את תקציב הכנסת? הכנסת קובעת את התקציב של עצמה. או מבקר המדינה, הוא קובע את התקציב באמצעות ועדה של הכנסת, אבל הוא לא נתון להליכי תקציב כמו כל משרד ממשלתי אחר. אלא יש מערך מיוחד כדי לשמור על אי תלותו, המערך התקציבי הוא מיוחד, אותו דבר, בנק ישראל, מערכת בתי המשפט לא כך, למרות שזה היה מתבקש שזה יהיה כך, מערכת בתי המשפט תלויה באופן מוחלט
בתקציבי המשרדים, משרד האוצר, כמו כל משרד אחר, שזה כמובן פוגע ביכולת של מערכת בתי המשפט לתפקד באופן עצמאי, לפחות מההיבט המוסדי. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הפיקוח של מערכת בתי המשפט על הרשות המבצעת, אז מיד אנחנו שומעים שיש דיקטטורה שיפוטית, מה עוד אנחנו שומעים? אקטיביזם, המונח אקטיביזם, אנחנו מכירים אותו, השופטים לא נבחרים והם מחליטים בשבילנו, יש עוד דברים שאתם מכירים ש... אשכנזים, כולם אשכנזים. כולם אשכנזים, ועוד, ורחביה, מרחביה, כולם מרחביה, ועוד קרצים בעלנו. על מה אנחנו מדברים בעצם? אנחנו מדברים על כך שבתי המשפט, בדמוקרטיה, כשיש חוקה, בדרך כלל, גם החוקים שהמחוקק מחוקק נתונים לבקרה ולביקורת של בתי המשפט, כדי לבחון שהם עומדים בתנאי החוקתיות. שוב, ניקח דוגמה, שאגב, היו מדינות שזה קרה, בדרום אפריקה, כשעלתה מפלגת האפרטהייד, זה היה. ניקח מפלגה שמחליטה להעביר חוק ברוב שיש לה, שגברים או נשים, תבחרו איך שאתם רוצים, לא יכולים להשתתף יותר בבחירות, אסור להם להצביע יותר. אז חוק כזה, בית המשפט צריך לבוא ולומר, אני מבטל אותו כי הוא לא עומד בדרישות החוקתיות של דמוקרטיה, של הבסיס של דמוקרטיה. אז כמובן שבתי המשפט לא יכולים לבטל כל חוק שנראה להם, אבל בהחלט גם חקיקה צריכה לעבור בקרה, ואני לא יודע כמה מכם יודעים, אבל כבר בשנות ה-60, עוד לפני שהיה אקטיביזם, ולפני שהיה הבגץ כמו שהוא היום, כבר בשנות ה-60, בשלהי שנות ה-60, בית המשפט העליון ביטל חלק מחוק שקבע מימון מפלגות באופן לא שוויוני. ובית המשפט אמר, אתם לא יכולים לקבוע בחוק מימון של מפלגות באופן לא שוויוני, כי הזכות להיבחר ולבחור היא זכות של שוויון, ולכן תעשו חוק אחר. זה היה מזמן, מזמן, מזמן. זאת אומרת, זאת דוגמה מתי בתי המשפט בעצם יכולים להרשות לעצמם להתערב בענייני חקיקה, אבל אין ספק שזה דבר נדיר. עולה טענה איך בתי המשפט יכולים להתערב בענייני ביטחון, מה הם מבינים בביטחון? אז בתי המשפט לא מבינים בביטחון. אגב, גם שופט שמכריע בתיק של רשלנות רפואית, אם הרופא יתרשל או לא יתרשל, הוא לא רופא והוא לא מבין ברפואה. ובכל אופן, יש לו את הכלים המקצועיים כדי להכריע בסכסוך, האם הרופא יתרשל בניתוח או לא יתרשל בניתוח. אותו דבר גם בעניין ביטחוניים. בתי המשפט עובדים בשיטה שבה הם מקבלים ראיות, שוקלים את הראיות, ולאור הראיות שמוגשות הם מחליטים. אז יש כמובן אמירה שבענייני ביטחון, מה, בית המשפט יחליט אם מותר לצאת למלחמה או לא? בסדר, ברור שבית המשפט לא יחליט בכזה דבר, אבל שאלו בנפשכם שבית המשפט פונים אליו בעתירה למנוע מהמדינה לצאת למלחמה, כי נושא תפקיד בכיר, נניח הרמטכ"ל, חס וחלילה, במדינה אחרת, קיבל שוחד. הוא קיבל שוחד כדי להכריז על מלחמה. אז בית המשפט לא צריך לבדוק את זה, אולי זה נכון, אולי זה לא נכון. זאת אומרת, יש כל מיני דברים, אני אתן דוגמאות באמת קיצוניות, דווקאיות קיצוניות, אבל בהחלט יש דברים שבתי המשפט אין מקום אחר, לא יהיה מקום אחר למי ללכת ברגע שניתקל בדבר הזה. אם למשל, לא מאפשרים לך להביע את דעתך, אתה רוצה להביע את דעתך באופן רגיל, ולא מאפשרים לך, השלטון לא מאפשר לך להביע את דעתך, למרות שחופש הביטוי זה חלק מהדמוקרטיה, מי ייתן לך תשובה או מענה או מזור לבעיה שלך? אין ברירה, בסוף במשחק הדמוקרטי זה התפקיד הרע של בתי המשפט, של אלה שעליהם אומרים שהם לא נבחרים ומה פתאום הם מחליטים בשבילנו. אז אלה הדברים שמוכרחים להבין שבסופו של דבר, אם יש מחלוקת, אז מישהו צריך להביא את זה לאיזושהי הכרעה. עכשיו אפשר, המדינה יכולה להחליט שיהיה פורום אחר שמחליט, לא בית המשפט, אלא יהיה טריבונל אחר שהוא מחליט, 100%, אבל צריך להיות הטריבונל הזה. זאת אומרת, אי אפשר להשאיר את האזרחים בלי גורם שנותן מענה לפגיעה של השלטון באנשים. או
תיקחו למשל אפילו תהליך בממשלה, שבו בנפשכם ששר בממשלה רוצה להגיש איזושהי הצעה, ומונעים את זה ממנו, אומרים לו, אתה לא יכול להגיש, אנחנו לא מאפשרים לך להגיש את זה. אבל זאת דעתו, זו עמדתו, זה מה שהוא רוצה, מישהו צריך יהיה לתת מענה אם הדבר הזה הוא חוקי או לא חוקי. וכדי שנוכל לתת מענה כזה בצורה טובה, אז מקובל בעולם, אני מדבר על דמוקרטיות בעולם המערבי, שמערכת המשפט והשופטים הם עצמאים לגמרי. זאת אומרת, הם נמצאים במצב של אי תלות בשלטון. אצלנו, כמו שראינו, אי התלות היא מאוד מאוד בעייתית, כי המבנה של מערכת בתי המשפט תלוי בתקציבים של משרד האוצר, אבל השופטים כשופטים נמצאים במצב של אי תלות מוחלטת, איש לא אומר להם מה להחליט, איש לא יעיז לומר להם מה להחליט, והם יחליטו אולי נכון, אולי טעות, לטעות, כולנו טועים, אבל הם יחליטו לפי הבנתם בהתאם לחוק, כמצוות החוק. וזה תנאי בסיסי לשמור באמת על, על תהליך משפטי נכון. איך אנחנו מחליטים מי יהיו השופטים? איך אנחנו יודעים מי יהיו השופטים? אפשר להחליט החלטות שונות. אז יש מדינות שבהן באמת הרשות המבצעת ממנת השופטים. אנגליה, זה היה בעבר, הם ביטלו את זה, אבל באנגליה זה היה בעבר. אבל אנגליה זה אנגליה, ומדינות אחרות נזהרות יותר, ויש איזונים שונים איך ממנים שופטים. עכשיו, אצלנו במדינת ישראל יש את הוועדה למינוי שופטים, שעליה נאמר חבר מביא חבר, שמעתם? אתם מכירים את הביטוי? חבר מביא חבר, השופטים ממנים את עצמם, אז תגידו לי מי הם חברי הוועדה למינוי שופטים? מי יושב בוועדה למינוי שופטים? גם פוליטיקאי, גם פוליטיקאים וגם אנשי ציבור וגם לשכת עורכי הדין שהתבססה לא טוב לעניין הזה. יוחאי, אם זה מה שאתה אומר, אז תסביר לי איך אתה מסביר חבר מביא חבר. חבר מביא חבר זה השופטים ממנים את עצמם, זה מה שאומרים לנו. לפני שבועיים שמעתי איזה מישהו מאוד בכיר שאומר, השופטים ממנים את עצמם. הגיע הזמן שהשופטים לא ימנו את עצמם. אז בואו נעמיד דברים על דיוקם. הוועדה למינוי שופטים, קודם כל בראש הוועדה למינוי שופטים יושב שר המשפטים. סליחה? שר המשפטים הוא יושב ראש הוועדה. יושבים בוועדה שני שרים, שני חברי כנסת, שני חברי לשכת עורכי הדין, ושלושה שופטים. מתוך התשעה, יש שלושה שופטים ושישה שאינם שופטים, שניים עורכי דין, שהם אמורים להיות גורם מקצועי, ואני מקווה שהם ימשיכו להיות כך. אני חושב שהיינו באיזושהי תקופה של תקלה בנושא, אבל בעצם תפקידם של עורכי הדין בוועדה זה להיות בוחנים בעין המקצועית, ויש ארבעה אנשים שבאים מהפוליטיקה ישירות, שרים וחברי כנסת. והם בוחרים את השופטים, כאשר לשופט בית משפט עליון נדרש רוב מיוחד של לפחות שבעה חברים תומכים בו. זאת אומרת, אין אפשרות אפילו שיבחר שופט בית משפט עליון שפוליטיקאי לא תומך בו. אבל עדיין מבין, עכשיו אני מבין מאיפה זה בא חבר מביא חבר. זה לא סתם, כי בעבר, עד לא מזמן, היה כבוד מאוד גדול למערכת המשפט, ורוב אנשי הפוליטיקה שהיו, וכיבדו את העמדה שהשופטים לא מביאים איזושהי אג'נדה אישית שלהם לצורך בחירה של שופטים, ואני לא מדבר עכשיו על שופטים בבגץ, נניח שבבגץ יש מחשבה של אג'נדות, נדבר על זה אחר כך, אבל השופט שיכריע בבית משפט בתל אביב, בסכסוך האזרחי שדיברנו עליו, על האלף שקלים, הוא לא צריך להיות עם אג'נדה כזו או אחרת, ובסופו של דבר צריך להבין, שפיטה היא מקצוע. אני לא מציע שאחד מאיתנו חלילה יגיע לבית החולים ויגידו לו שהיום הוא יזכה לניתוח של המנתח התימני, כי הגיע הזמן שתימני יהיה מנתח. סליחה, אני לא רוצה להעליב אף אחד, אבל זה לא, צריך לבחור את האנשים לפי הכישורים שלהם, ויכול להיות, יכול להיות שזה הם יהיו מזה אחר. עכשיו, אמר פה מישהו על אשכנזים, הרבה אשכנזים, וזה נכון,
בית המשפט העליון בישראל, שנים על שנים היו בה הרבה מאוד אשכנזים, כי מה לעשות, לימודי משפטים בשנות ה-30 וה-40, היו בעיקרם באירופה, והגיעו לארץ אלה שלמדו משפטים בפולין ובגרמניה, ואינני יודע איפה עוד, והם ברובם אשכנזים, נכון? זה נכון. אגב, גם בארץ, אם תסתכלו, באוניברסיטאות בשנות ה-50 וה-60, רוב הסטודנטים למשפטים, שלא היו הרבה, הייתה אוניברסיטה בירושלים ואחר כך בתל אביב, היו בני אשכנז, ולכן מטבע הדברים, 25 שנה לאחר מכן, כשהם מגיעים לפרקם ויכולים להתמנות כשופטים, אז אין מועמדים אחרים, וזה נכון, אבל היום המצב שונה לגמרי, ואני הייתה לי הזכות במסגרת תפקידי 6 שנים לשבת בוועדה למינוי שופטים, הייתי מזכיר הוועדה, ואני אומר לכם באחריות שהמצב הוא שונה לגמרי, לא כי מחפשים מישהו שהוא לא אשכנזי, לא, יש היום כבר מועמדים לא אשכנזים, ברמה מאוד מאוד טובה שאפשר למנות אותם בזכות עצמם, לא מכיוון שהם משתייכים למגזר כזה או למגזר אחר. עכשיו, אני לא אומר שלא צריך לעתים לעשות תיקונים כאלה ואחרים, זה נכון, אני חושב בשמחה גדולה, היה לי את ההזדמנות להעביר קורס של מועמדים לשפיטה של יוצאי אתיופיה, 2 או 3 שלאחר מכן מונו כשופטים, אז כמובן צריך לתת הסטארט, אבל לאחר מכן זה בא באופן טבעי, ולא צריך יותר מדי, דיברו על נשים בעבר, על תיקון לנשים, היום במערכת בתי המשפט יש אפילו מעט יותר שופטות מאשר שופטים, והמערכת פועלת היטב, אין זה שום קושי, ולא צריך לתקן שום דבר מהבחינה הזאת. יש עוד בלבול אחד בציבור, שאני חושב שכדאי שנתקן אותו עכשיו, זה מערכת אכיפת החוק בתקשורת. קודם כל, בוא נדבר מילה אחת על התקשורת. כשאנחנו מסתכלים בתקשורת, המשפט בתקשורת הוא מאוד מאוד, הנושא של המשפט, הוא מאוד מאוד לקוי, כי בעצם אין לנו בשום גוף תקשורת שאני מכיר, משפטנים בעלי רמה מהשורה הראשונה שיתנו פרשנות משפטית. יש כתבי משפט מצוינים, אני יודע, הם יודעים להביא סקופים, אבל מבחינתי זה לא עניין משפטי, אלא זה יותר בהיבט הרכילותי. הוא אמר ככה בחקירה, וזה אמר ככה בחקירה, אלה דברים שהם בהיבט היותר חילוטי, שאולי חשוב היום לגופי התקשורת יותר, כי יש בו יותר רייטינג. אבל כשמדברים על נושאים משפטיים ממשיים, אז אין בעצם מי שיביא פרשנות משפטית אמיתית, ואנחנו שומעים שהפרקליטות ובית המשפט והמשטרה הם משהו לא בסדר איתם. אז יש הבדל עצום בין הפרקליטות למשטרה לבית המשפט וליועץ המשפטי לממשלה. המשטרה והפרקליטות הם קודם כל חלק מהרשות המבצעת, הם לא רשות השופטת. יותר מזה, הפרקליטות מופיעה בתיקים בבית המשפט כצד שווה זכויות לנאשם. בבית המשפט הנאשם והפרקליטות עומדים אחד מול השני, ובית המשפט מתייחס אל שניהם כצדדים שווים. זה לא שהמערכת בתי המשפט היא חלק מהפרקליטות, ההפך, הפרקליטות היא צד שמתדיין בבתי המשפט, ואני זוכר כשהייתי בתפקיד מנהל בתי המשפט, זימנו אותי יום אחד לכנסת, לוועדה, לאחת הוועדות, והייתה שם הטענה של המשטרה, שבתי המשפט לא מקלים על המשטרה באיזשהם צווים מסוימים, לא חשוב מה, ולפני שהודעתי לחברי הכנסת המכבדים שאני נאלץ לקום וללכת כי זה הדיון הוא לא לגיטימי בעיניי, הודעתי להם שהמשטרה שמעלה את הדיון כאן עכשיו היא בעצם צד שווה זכויות בהליכים אצלנו, איפה הצד השני? אנחנו לא מדברים עם צד אחד, אנחנו מדברים עם שני הצדים, תביאו גם את הנאשמים שישבו גם הם ויאמרו מה דעתם על העניין הזה כדי שבאמת נבחן את זה. אז כשמדברים על מערכת אכיפת החוק חייבים להבחין בין המשטרה לבין הפרקליטות על כל צורותיה, אני חושב שזה חלק ברור מההבחנה שצריכה לעשות. הקושי נובע מכך ששר המשפטים יש לו סמכות בסדרי דין בענייני מנהל וסדרי דין בבתי המשפט, ואז יוצר כאילו הפרקליטות ומערכת בתי המשפט הם היינו אך, אבל בעצם זה לא כך.
המערכת שלנו, כמו שאמרנו, מתנהלת כשיש לה שני ראשים. אז כבר אתם מבינים איזה קושי יש לנו כשמצד אחד מנהל את ענייני השפיטה נשיא בית המשפט העליון או הנשיאה, ומצד שני את ענייני המנהל שר המשפטים. זה כמו שמי מאיתנו ירצה להשקיע בחברה שיש לה שני מנהלים. בדרך כלל שני מנהלים או שהם מוכשרים מאוד ומצליחים לנהל, או שהם מגיעים מיד לדדלוק והעסק לא עובד. כך עובדת מערכת בתי המשפט, ותפקידו של מנהל בתי המשפט זה בעצם להוות את הגשר בין נשיא בית המשפט העליון לבין שר המשפטים, כשהאינטרסים של שניהם לא תמיד זהים, וקשה מאוד להבחין בדברים מסוימים האם זה ענייני מנהל או ענייני שפיטה ותחת מי האחריות, ופה נמצא מנהל בתי המשפט בין הפטיש לסדן, בעצם שיש לו שני בוסים שהוא צריך לנווט ביניהם, וזה בהחלט בהחלט לא פשוט. אני חושב שכדאי, אני ראיתי המון שאלות בצ'אטים, אז אולי נרכז כמה שאלות. אתה רוצה, גבריאל, לרכז כמה שאלות? אני חושב שענית על רוב הדברים, כאילו, על ה... לא, אבל אם מישהו שאל, שאלה, כדאי... למה המשפטים נמשכים כל כך הרבה זמן, שואלים את זה? שאלה מצוינת. קודם כל, תודה רבה על השאלה. למה המשפטים נמשכים כל כך הרבה זמן? כי קודם כל, תהליך עשיית הצדק הוא תהליך איטי. מי שרוצה לעשות צדק מהיר, אז זה מסוכן מאוד, זה תהליך שלוקח זמן, אבל זה כמובן לוקח הרבה יותר זמן, כי בתי המשפט בישראל הם מהעמוסים בעולם. היה לא מזמן, לפני כמה שנים, מחקר של אוניברסיטת חיפה, שבישראל כל שופט בממוצע יש לו כפול תיקים מהשופט המקביל שלו בעולם המערבי, וזה מביא לשתי מסקנות שונות. ראשית, העומס הוא מאוד מאוד גדול, והעומס הוא בסופו של דבר פונקציה של סדרי עדיפויות של הממשלה, של הרשות המבצעת. תמיד שאלו אותי, איך אתה יכול לייעל את מערכת בתי המשפט? התשובה שלי הייתה, תגיד לי תוך כמה זמן אתה רוצה שיינתן פסק דין, ולפי זה אני אומר לך מה המשאבים שאני צריך. זאת אומרת, אפשר לייעל את מערכת בתי המשפט בצורה רבה, למרות שהצדק הוא תמיד לא מהיר, אבל זה עניין של סדרי עדיפויות, ומערכת בתי המשפט בישראל תמיד הייתה בסדר עדיפות נמוך. מעולם היא לא זכתה לעדנה או לסדר עדיפות גבוה, וזה מתבטא באומס. אם יש לשופט אומס מאוד מאוד גדול, כפול מחברה בעולם, אז זה לוקח יותר זמן לנהל תהליך. רוצים לטייב את התהליך, תשנו את סדרי עדיפויות, וזה יקל על האפשרות, ולכן האזרח מבחינתו זה לא משנה לו. אבל תשבו למשל עם בית חולים. אני לא זוכר כמה מכם זוכרים שבשנות ה-80, בבית חולים לעבור ניתוח היינו צריכים לחכות, היו אנשים צריכים לחכות חודשים ושנים ממש, כמות מאוד גדולה, עד כי בתי החולים הודיעו שהם לא יכולים לעשות יותר מ-X ניתוחים בשנה. ואז מה, איך פתרו את זה? הקימו עוד בתי חולים. במקביל לא הקימו עוד בתי משפט או לא הוסיפו את המשאבים הנדרשים. עכשיו, מערכת בתי המשפט היא גם מקבלת עומס באופן בלתי מבוקר. מחר מחוקקים חוק, נניח, שאומר שמי שלא הולך במסכה זו עבירה פלילית שמעמידים אותו בבית משפט. מיד יצרו 50,000 תיקים למערכת בתי המשפט שאף אחד לא הביא בחשבון את התקציב, איך ידונו בזה, כמה שופטים צריך להקצות לזה, מאיפה נביא את השופטים האלה. זאת אומרת, הדינמיקה של התהליכים שמגיעים לבתי המשפט היא לא פשוטה בכלל, אבל שלא תחשבו לרגע, אני לא מצדיק את העומס, בתי המשפט יכולים להתייעל הרבה יותר, הייתה איזושהי רפורמה מאוד גדולה שאני עמדתי בראשה, שלא מצליחים באופן שלם עדיין להעביר אותה, כי גם רפורמות זה דבר שלא כל כך אוהבים במקומותינו, אבל העומס הוא גדול מדי, ומוכרחים להתמודד את זה, ומישהו יצטרך לקחת את זה בסדרי עדיפות, כמובן עכשיו, לאור הקורונה והמצב הביטחוני, וכל הדברים האלה, אני לא מאמין שזה יהיה בטווח הקרוב, אבל אני מקווה שבעתיד נצליח לשנות את סדרי העדיפויות, והמשפטים יהיו יותר קצרים. למה אתה מתכוון שאתה מדבר על סדר עדיפויות? סדר עדיפויות של מה?
סדר עדיפויות של מערך תקציבי, הכל בסופו של דבר מתחיל ונגמר בתקציב. כמות בתי המשפט, כמות השופטים, ובעיקר נושא התיקים שנכנסים למערכת בתי המשפט. היום לצערי למערכת בתי המשפט בישראל מגיעים רבבות של תיקים שבמדינות מערביות כבר זה לא מגיע לבית המשפט בכלל, אלא זה נפטר באופן מנהלי אחר. צריך לעשות רוויזיה בדבר הזה, מישהו צריך לשבת ולהפעיל את הדבר הזה, אבל אני חושב שבסדרי עדיפויות של הרשות המבצעת, של הממשלה, כרגע ואולי בצדק, זה לא הנושא שעומד על הפרק. אבל גם תקציבית, הכל בסופו של דבר מדובר בשאלה איזה מרחב פעולה אתה נותן לאותו גורם. גם משרד הבריאות, אם תיקח ממנו את כל המשאבים, לא יוכל לתפקד. אותו דבר, כל מערכת אחרת, משרד הביטחון, וזה עניין של סדרי עדיפויות שהמדינה צריכה לקבוע. אני כבר שנים שואלת שאלה, על חוקי היסוד. אם הבנתי נכון שחוק היסוד לא ניתן לשנות, אלא במקרים בודדים. מה הפרמטרים שאפשר לשנות חוק היסוד, ולמה שונה חוק היסוד של שוויון לכולם בחוק שונה שמנוגד לחוק היסוד, וגם חוק שאי אפשר לבחר אדם עם פלילים לכנסת, ובכל זאת החוק שונה, ואנחנו עדים לאדם לדרעי שנאשם וישב בגלל פלילים, ובכל זאת הוא נבחר לכנסת, והיה מועמד ונבחר. אז מה הסיבה לכל הדברים האלה? זה אני לא הצלחתי להבין. קודם כל, השאלה המשפטית שאני יכול להשיב לך בקלות, זה עניין של חוקי היסוד. עמדנו על כך שחוקי היסוד הם בעצם פרקים בהכנה לחוקה, שאני חושב שבהחלטת הררי ב-51 או 52 חשבו שזה ייקח 10 שנים, ולא חשבו ש-70 שנה זה עוד לא ייגמר, אבל עדיין יש כמה חוקי יסוד חשובים שעוד לא נכתבו, ויש קושי במדינה לקבוע את עקרון השוויון. הקושי שלנו הוא אחר. כשאנחנו מדברים בעבר, כשדיברנו על עניינים משפטיים, אז היה ניתוח משפטי, ואני הייתי מנתח ואומר דעתי. היום ברגע שאתה אומר דעה משפטית, מיד הפכת לדעה פוליטית. אז אם אתה אומר כך, אומרים אתה שייך למגזר הזה, ולכן אני לא רוצה להיכנס לשאלה של שוויון, ולמה עשו את החוק הזה כך, ולמה עשו את החוק, כי אני לא רוצה להיכנס לענייני פוליטיקה, אני גם מבין קטן מאוד בפוליטיקה, ומיד מייחסים את זה לאיזושהי השתייכות פוליטית כזו או אחרת. אז למה עשו כך לגבי דרעי או לא, אני לא יכול לתת לך תשובה, אני גם לא יודע. אוקיי, מנואל, כן. כן. בהתחילת דבריך, כבוד השופט, אתה אמרת כמובן שזו מדינה של הלכה ושל חוק. השאלה שלי היא זו, איך אפשר להחליט מה עדיף? הרי ערך הוא מאוד יחסי. השאלה אם אפשר לפסוק לפי ערך, כשאלוהים אומר לאברהם, קח את בנך יחידך, יש כאן שני ערכים, זה מול זה. אבל כשאנחנו מעמידים חוק, אז סליחה על זה, כשאנחנו מעמידים חוק, החוק צריך לגבור למעשה על כל דבר אחר, וזה הקונפליט כאן. מה בשיקול שלכם מקבל ערך רב יותר, החוק או הערך? גם חוק זה ערך, תודה. נכון, השאלה היא מצוינת, כי זה הקושי הכי גדול שלנו בדמוקרטיה הישראלית, כי אין דמוקרטיות אחרות שצריכות להתמודד עם הסוגיות שאתה מעלה, ויש עניינים מסוימים, שהערך הדת, היהדות, צריך לגבור, ועניינים אחרים במקסימה שאנחנו מדברים על מדינה יהודית ודמוקרטית, ויש דברים שהערך שהוא של הדמוקרטיה צריך לגבור. כמובן, איפה נקודת האיזון, זה נושא מאוד מאוד מורכב, שאני חושב שנצטרך עוד דור או שניים לעבור עד שנוכל למצוא את נקודות האיזון, זה לא פשוט. כמובן, יש מנסים למשוך לכל הכיוונים, אבל יש דברים בסיסיים, למשל, קח את ערך השבת. זה דבר שבמדינה יהודית ודמוקרטית צריך לתת לו עדיפות על פני הערך הדמוקרטי של חופש התנועה לכל אחד. נניח,
בסדר? או לפחות במקומות מסוימים. אז לא, אזרח לא יכול להגיד, אני, יש לי זכות תנועה, ולכן אני בשבת רוצה לנסוע עם הרכב שלי במאה שערים. זה חלק מהאיזונים שאנחנו צריכים לעשות, שבקנדה או בארצות הברית, אין להם את הבעיה הזאת. והפוך, אם הדת יוצרת אפליה בין גברים לנשים, נניח באיזשהו נושא, אני לא רוצה להיכנס לדברים, אז יכול להיות שהעניין הזה של דחיית הנשים מפני זכות השוויון, תידחה כי הערך של השוויון בדמוקרטיה יותר חשוב. אז גם לערכים של הדמוקרטיה, מה שאתה קורא החוק, וגם לערכי הדת, יש דברים בסיסיים שאי אפשר לוותר עליהם, ואנחנו צריכים למצוא את המחנה המשותף האפשרי, וזה הקושי, זה האתגר, זה לא קל. הדוגמאות שנתתי הן קלות, אבל יש דברים שהם הרבה יותר קשים, ולכן אנחנו צריכים למצוא את שביל הזהב, כדי שנוכל באמת להיות כאן כמדינה יהודית ודמוקרטית, ולא רק מדינה יהודית, או לא רק מדינה דמוקרטית. רציתי לשאול לגבי הלחץ על בתי המשפט, האם היום הרי כל פסק דין של בית משפט השלום אפשר להגיש ערעור למחוזי ואחר כך לעליון, נכון או לא נכון? נכון שאפשר להגיש על כל פסק דין כמעט ערעור למחוזי, לא ישירות לעליון, לעליון זה טעון רשות. חשבתי אולי לקבוע איזה שהם קריטריונים שפסק דין של בית משפט השלום או המחוזי לחילופין יהיה סופי, נקודה, רק במקרים יוצאים מן הכלל. אז אתה צודק ולא צודק, אני אומר לך מדוע. אנחנו רוצים לייעל, השאלה באיזה מחיר אנחנו יכולים וצריכים לייעל. ערעור כשלעצמו הוא דבר מאוד מאוד חשוב, ואני אומר לך למה. לא רק שהצד שמתדיין יודע שאם תהיה טעות, יהיה לו עדיין למי לפנות לערעור, כי אני אומר לך בוודאות שערכאת הערעור לא צודקת יותר מערכאה הדיונית. זאת אומרת, זה שאתה הולך לערעור לא אומר שהם צודקים יותר בערכאת הערעור. אלא מה? בכל התהליך, כשיושב שופט, יושבים צדים, שהם יודעים שעל התהליך הזה תהיה ביקורת, יכולה להיות ביקורת לאחר מכן, ההתנהלות של כולם היא שונה. ולכן, כך למשל הנמקה, למה שופט צריך לנמק את פסק הדין? הוא בין היתר צריך לנמק לצדים, אבל הצדים לא משתכנעים, הם כבר משוכנעים בעמדתם ובטוחים שכל אחד מהם צודק, והשופט בנימוקים לא ישכנע אותם. אבל הוא צריך לבטא את הנימוקים כדי שערכת הערעור תוכל לדעת מה היה המשקל של הדברים, ולמה הוא החליט כפי שהוא החליט, וגם, וזה לא פחות חשוב, הציבור. אחד המבקרים זה גם הציבור, ולכן אנחנו לא צריכים בקלות לוותר על ערכאת הערעור, ולא תמיד המהירות היא החשובה, כי אנחנו לא רוצים רק לתת פסקי דין, אנחנו רוצים גם לתת פסקי דין נכונים וטובים, למרות שהאדם עצמו בדרך כלל זה לא משכנע אותו. אבל הציבור כציבור צריך שיהיה לו אמון במערכת בתי המשפט, ואם תרשו לי שנייה לדבר על האמון במערכת בתי המשפט, כי כל הזמן אומרים, מערכת בתי המשפט יורד בה האמון, וזה נכון אגב, זה יורד בכל הרשויות, זה לא שהאמון בממשלה עולה והאמון במערכת בתי המשפט יורד, אלא תמיד במערכת בתי המשפט יש לו יותר אמון מהמערכות האחרות, אבל אני חושב שהאמון הכי חשוב במערכת בתי המשפט ישראל, זה לא אם עושים סקר ובוחנים אם יש אמון במערכת בתי המשפט או לא, אלא העובדה שאמרתי לכם שבישראל מוגשות כפול תביעות מאשר אצל המקבילים בעולם, אז כל המחקרים מראים שבמדינות שבהם לאזרחים אין אמון בבתי המשפט, הם גם לא מגישים תביעות לבתי המשפט. הם לא פונים לבתי המשפט כי הם לא מאמינים לבתי המשפט. ובמדינת ישראל אפשר לומר בסקר שיש אמון או אין אמון, אבל במציאות אנחנו רואים שהאזרחים, כשיש להם מחלוקת ובעיה, הם הולכים לבית המשפט. ואתה יודע מה, כמנהל בתי המשפט, תמיד אמרתי לעצמי, טוב, יהיה אולי טוב אם קצת ירד האמון, כמובן בהלצה, ואז יהיו פחות תיקים, יוכל להתגבר על העומס הנוראי שיש לנו, אבל זה לא קורה, ואפילו בוררויות, שזה התפקיד של הבוררות, זה להיות תחליף לבתי המשפט, פונים מעט מאוד, ואנשים רוצים לבוא לבתי המשפט ולקבל הכרעות של בתי המשפט, ואם אתם רוצים, יש לי אנקדוטה קטנה, לספר לכם, כשהייתי מנהל בתי המשפט, עבדתי בין היתר תחת שר המשפטים נאמן זיכרונו לברכה, שהיה אדם מאוד חביב ומאוד מיוחד, ויום אחד הוא בא אליי ואומר לי, תשמע, צריך שמזכירות בתי המשפט,
תנהל מאגר חדש של רישום תרומת ביציות של נשים. ואמרתי לו, מה פתאום? ומה פתאום בתי המשפט? זה אפילו לא חלק מהליך משפטי. מה, אנחנו המשרד של משרדי הממשלה? מה פתאום שבמזכירות בתי המשפט ינהל רישום של משהו שהוא אפילו לא נובע מאיזה משפט שמתנהל? ואז הוא אמר לי, תשמע, ישבו כל הרבנים וכל הדיינים וכל החכמים, והיו ויכוחים אינסופיים, ובסופו של דבר החליט שהמקום היחידי שהם סומכים עליו זה מזכירות בתי המשפט. אז אני חושב שזה שאומרים שאין אמון בבתי המשפט, זה נובע אולי מכך שבעניין ערכים מסוימים, אז בית המשפט מתערב במה שנראה לאנשים עניינים דתיים או עניינים פוליטיים, אז זה קורה. אבל במסה אני עדיין חושב ומאמין של הציבור בישראל, יש אמון במערכת בתי המשפט, ואם חלילה למישהו יש תקלה והוא צריך פתרון משפטי, אז הוא לא יעשה לפנות לבתי המשפט. עכשיו יוחאי. מה ההבדל בין בגץ לבית המשפט העליון, כי אחרי זה אותם השופטים בסופו של דבר, מה, באיזה ערכה הולכים לבגץ, מתי הולכים לבית משפט העליון, והדבר השני זה יותר אמירה, אני מבין שהחשיפה של המשפטים לתקשורת, שיש בהם, כפי שקבעה נשיאת בית המשפט העליון, רק במשפטים שיש בהם ייחודיות ויהיו 9 שופטים או משהו אחר, יהיה פתוח לתקשורת, האם זה כדי לבסס את האמון מחדש בבית המשפט? כן, אז טוב, תודה שאתה שואל את זה. אני אתחיל ברשותך דווקא בדבר השני. השאלה האם משפטים צריכים להיות חשופים לתקשורת ופתוחים לציבור ומשודרים, היא שאלה שהטרידה אותנו, מטרידה אותנו כבר הרבה מאוד זמן. אחד הקשיים זה שככל שאתה יותר חשוף לתקשורת, כך ההליך הוא יותר פופוליסטי ופחות ענייני. אתם רוצים, מישהו רוצה דוגמה טובה, אני מזמין אותו לעיין בדיונים של ועדות הכנסת, שמשודרים. אז אתם יכולים להסתכל. ולכן יש קושי, אנחנו לא רוצים שההליכים בבתי המשפט יהפכו להיות פופוליסטיים, והטענות יטענו לא לשופט אלא לתקשורת, ולכן רצוי שההליכים בבתי המשפט בשלב הזה עדיין לא יהיו משודרים, זולת, משפטים בעלי חשיבות ציבורית, שיש בהם ערך חינוכי גם, שמעבר לקיום הדיון המשפטי, יש איזשהו ערך מוסף לציבור שחשוב לשדר אותו. הדוגמה הקלאסית זה משפט אייכמן למשל, ששודר כי היה לזה ערך חינוכי וחשיבות, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, כל המשפטים הציבוריים החשובים שעומדים על הפרק עכשיו, אז באמת יש איזושהי חשיבות שהם ישודרו. אבל ברגיל, משפט רגיל של אברהם, שתובע להלוואה של בנימין, עדיף שזה לא ישודר. עכשיו, בגץ, בית המשפט העליון זה הערכאה הגבוהה ביותר, הערכאה המשפטית הגבוהה ביותר אצלנו במדינה, מעל בית המשפט העליון אין ערעורים. עכשיו, בית המשפט העליון ברובו, וזה לא יודעים, עוסק בעניינים האפורים של התיקים האזרחיים והפליליים שמגיעים כערעור מבית המשפט המחוזי, או בקשת רשות ערעור, אם זה היה קודם לכם בערכאה נמוכה יותר. בנוסף לכך, בית המשפט העליון יושב כערכאה ראשונה, מה שנקרא בגץ, בעניינים ציבוריים שנוגעים לענייני המחלוקות שיש לאזרח עם המדינה, בדרך כלל. למדינה זה יכול להיות גם רשויות ציבוריות אחרות, ששם הביקורת של בית המשפט על הרשות המבצעת נעשית תוך כדי הדיונים, הבעיות שמועלות בבית המשפט, למשל האם בחירתו של ראש עיר נעשתה כדין או שלא כדין, או דברים דומים, האם פלוני יכול לכהן כשר אם הוא עבר עבירה פלילית או יש נגדו כתב אישום, ועוד כיוצאים באלה אינסוף דברים שבין המדינה לבין האזרח. יש כמובן גם בבתי המשפט המחוזיים ועכשיו בבתי המשפט השלום, בתי המשפט לעניינים מנהליים שדנים בנושאים דומים, אבל בעלי משמעות נקודתית יותר ולא בעלי משמעות רוחבית. הקושי של בקץ, וזו הביקורת, שהוא יושב כערכאה הראשונה והאחרונה והוא לא שומע עדים. ובתהליך משפטי, בלי לשמוע עדים, יכול להתעורר קושי, אבל כרגע זה המצב וזה ההבדל. השופטים הם אותם שופטים.
יש הרבה ששואלים כאן בקשר לעניין הזה של ההתערבות של בג"ץ בנושאים ביטחוניים. איך בג"ץ יכול להכריע בנושאים ביטחוניים? איך הוא יכול לבטל הריסה של בית של מחבל ודברים כאלה? אז אני עניתי על זה בחצי פה, ואני אשמח לענות על זה עוד. בואו ניקח דוגמה שאמרו, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל הייתה בשעתו החלטה של בית המשפט, שחייבה את הממשלה, עוד בתקופת ראש הממשלה אולמרט, למגן את הבניינים בסדרות. אתם זוכרים את זה? המיגון של הבניינים בסדרות? מה פתאום, ועוד ראש הממשלה, אז אולמרט אמר, אנחנו לא נמגן את עצמנו לדעת. ככה, זו הייתה אמירה. איך בית המשפט יכול להחליט שימגנו את הבתים בשדרות? על סמך מה הוא מחליט שימגנו את הבתים בשדרות? אין לו את הכישורים לכך, ואם בשדרות, אז למה לא במקום אחר? אז זה נכון, בתי המשפט לא דנים בעניין הביטחוני פרסה. הם דנים בעניינים המשפטיים שנלווים. למשל, באותו עניין של שדרות, מה שהיה, הייתה החלטת ממשלה, שאומרת שצריך למגן את הבתים בסדרות. ואז כשאזרח בא ואמר, אני על סמך החלטת הממשלה הזאת הסתמכתי ולא עברתי לגור בתל אביב, ולכן אני מבקש שהמדינה תמגן את הבנייני, את הבתים שלנו, אז והוגשה עתירה, אז בג"ץ אמר לממשלה, אחת משתיים, או שתמגני או שתבטלי את ההחלטה שלך. אבל את לא יכולה שתהיה החלטה שלך שצריך למגן ולא תמגני. והממשלה בחרה לא לבטל את ההחלטה, כמובן, כי אם הייתה מבטלת, אז היה אולי צריך לגבות איזשהו מחיר פוליטי כזה או אחר, ואז בית המשפט אמר, אם את לא מבטלת, אז אתה מגניב. את לא יכולה להחליט החלטה מסוימת ולא לקיים אותה בלי שתחליטי לא לקיים אותה. אתם מבינים למה אני מתכוון? הממשלה הייתה יכולה לשבת ולהחליט, אני לא אקיים את ההחלטה הזאת, אבל לא. היא לא קיימה את ההחלטה בעצם בצורה כזו שלא הייתה ישיבת ממשלה שישבו כל השרים ואמרו, אנחנו לא רוצים לקיים את ההחלטה הזאת, לא מבטלים אותה. לא, הם פשוט, אחד הפקידים שם או גורמים אחרים, החליטו שהם כרגע לא נראה להם שצריך לבצע את זה, או אפילו ראש הממשלה עצמו, אבל לא על דעת הממשלה כולה. ולכן ענייני ביטחון הם לא, גם ענייני דת ומדינה, גם ענייני דת, הם לא חלק שבית המשפט מכריע. כשבית המשפט אומר משהו בענייני דת, הוא מתכוון להיבט של המדינה. למשל, הייתה מחלוקת בעבר הרחוק, אז אפשר לדבר עליה, מי הוא יהודי? מי הוא יהודי לצורך חוק השבות? אז אמר בית המשפט, אני אקבע מי הוא יהודי לצורך חוק השבות, לא לצורך ההלכה היהודית. לצורך השאלה מי יכול לעלות למדינת ישראל במעמד של עולה, זה לא הכרעה של הדת. זו הכרעה שלנו כמדינה. אנחנו כמדינה מאמצים עקרונות דתיים של יהדות. אבל זה לא בהכרח היהדות בזרם האורתודוקסי הזה או בזרם הרפורמי הזה, כי זו החלטה של חוק חילוני בכלל לגבי מה נכלל בתוכו ומה לא נכלל בתוכו, ולכן אין פה שאלה של דת בכלל. אבל אפשר להציג את זה כשאלה של דת, כי בית המשפט קבע מי הוא יהודי. מתעקשים שתענה על בית המחבל בכל זאת, אם אתה... לא, אין קושי, בית המחבל... השאלה היא קודם כל מה אומר החוק הבינלאומי. אני לא נכנס לשאלה שלא נעשה את זה שום מחקר אם זה יעיל או לא יעיל, זה לא עניין שלנו. אם זה פתרון יעיל או שזה פתרון לא יעיל, אם זה פתרון מידתי או לא פתרון מידתי. אני ילד שחלילה, או כך ילד שאביו עשה איזה מעשה חבלה, למה אני צריך לסבול? לא נכנס לשאלה הזו בכלל, אלא יש מבחינת החוק הבינלאומי עלינו, כמי שנמצא באזור שאנחנו כמדינת ישראל מסכימים שהוא לא טריטוריה של מדינת ישראל, אנחנו מסכימים, האם מותר להרוס בתים ובאיזה היקף? יש קושי עם זה, יש משפט בינלאומי, שאנחנו יכולים לקיים את המשפט הבינלאומי, ויכולים לא לקיים את המשפט הבינלאומי. ואני אומר לכם בסוד גלוי, שהרבה מאוד פעמים שהפוליטיקאים אומרים, אנחנו רוצים א', ב', הם מאוד שמחים שבג"ץ מחליט אחרת, כי הם יודעים שמבחינת המעמד הבינלאומי של ישראל בעולם, יש חשיבות לדבר הזה, אבל לצרכים פנימיים שלנו, יותר טוב להם להביע עמדה אחרת, ואנחנו מכירים את זה. ובסדר, אז יש איזשהו משחק לא כל כך פר כלפי מערי בתי המשפט, אבל הריסת בתי מחבלים זה לא דבר פשוט, ואם הכנסת רצתה והפוליטיקאים רצו שחוקקו חוק.
למה אין חוק? למה הם לא מחוקקים חוק שאפשר לחוקק, להרוס בתים של רבלים? למה? הרי הם יכלו לפתור את הבעיה מיד, בפשטות רבה. אבל לא עושים את זה, כי זה כנראה לא כל כך פשוט, אבל הרבה יותר קל להציג את זה כבתי המשפט שהם נגד, ולזכות אולי בעוד איזשהו חצי מנדט או, או, או משהו כזה, אבל זה לא פשוט מבחינת המשפט הבינלאומי, ותאמינו לי, טוב שלפעמים בגץ מרסן את המדינה, כי אחרת מצבנו מהבחינת המשפט הבינלאומי היה הרבה יותר גרוע. אגב, אתם יודעים את זה, שהרבה מאוד פעמים חקירות בינלאומיות נמנעות נגד גורמים שונים במדינה, כי מקובל בהג שבגץ בישראל פועל כראוי. ואני לא מהחסידים, כי יש דברים שגם אני חושב שהם לא עושים לא בסדר. זה לא, כן. מה השאלה? שאלה אישית, כבוד השופט. כן. איך אתה והשופטים בכלל מתמודדים עם הנושא שאני קורא לזה רעשי רחוב ודעות אישיות? או, זו שאלה מאוד קשה. אני אומר לכם באחריות. אני לא יודע על כל השופטים, אבל אני בוודאי יודע עליי כשופט ועל חבריי כשופטים. אנחנו, אני נדמה שאמרתי זה באיזה רעיון עיתונאי לא מזמן, אנחנו פועלים כמו שהמנתח נמצא בחדר הניתוח, כשהמנתח נכנס לנתח מישהו, לא חשוב לו את מי הוא מנתח. חשוב לו כשהוא פותח מה הבעיה שם. וזה לא משנה לו אם הוא מנתח את ראש הממשלה או את המנקה במסדרון. זה מקצוע. ואותו דבר השופטים, הרעשי רקע, יש להם משמעות שולית, בוודאי לא בתיק תלוי ועומד. ואני יודע שקשה להבין, יש דבר שאני אומר לכם את זה, זה לא יהיר, אני חושב שאנשים לא מבינים, בטח לא הפוליטיקאים לא מבינים, איך הראש של השופטים עובד, והראש של השופטים עובד אחרת לגמרי, וזה דבר שמסגלים במשך השנים, ולכן יש כמובן רעשים, ולא, אני למשל כבר הרבה מאוד זמן נמנע לראות כל דבר בתקשורת, אני מסתפק בכותרות פה ושם, כי אני גם יודע שלא תמיד, שזה עניין של אג'נדות וכל מיני דברים כאלה, אבל יש את זה, זה מפריע, אבל לא בצורה כזו שהייתי אומר שזה פוגע בעשיית הצדק. בטח לא במשפטים הרגילים, היומיומיים. כן, צריך לזכור שמכל הסיפורים האלה, בסופו של דבר, מערכת המשפט, רוב רובה, היא באה לפתור סכסוכים בינינו ולעזור לנו, האזרחים, לא לעסוק בענייני בגץ וכיוצא בזה. זה לא, אגב, זה לא רק מערכת בתי המשפט. בית המשפט העליון לא מבינים את זה, ש-80% מהעבודה של השופטים זה מה שאתה אמרת עכשיו. מה שיש את הרעשים זה החלק הקטן. הוא אמנם החשוב, אבל הוא החלק הקטן. כן. פותח קצת לשאלות מהקהל, שאול אמיל, אתה יכול לפתוח מיקרופון בבקשה? למיטב ידיעתך, אם יש לך נתונים, מה השיעור במדינות מערב אירופה, מרכז אירופה, של שופטים המתמנים מתוך התביעה הכללית, ביחס לשיעור בישראל? אז כן, קודם כל צריך להבין, שיטות המשפט, במרכז אירופה, צרפת, איטליה, גרמניה, הן שונות לחלוטין מהשיטת המשפט שלנו, זה נקרא שיטת המשפט הקונטיננטלית, אנחנו שאבנו את עקרונות שלנו מהמשפט האנגלי, בצרפת למשל, אנשים מכהנים בתביעה, עוברים לבית המשפט, חוזרים לתביעה, חוזרים לבית המשפט. זה גם שופט חוקר שם. יש שם שופט חוקר, שם בצרפת למשל, אדם מחליט כבר בלימודיו שהוא יהיה שופט. אצלנו בשיטה האנגלית אתה צריך להיות עורך דין, לצבור פרקטיקה, זאת אומרת השיטה היא שונה לגמרי, ולכן אין מה להשוות, אבל אם אתה רוצה בכל אופן לקחת ולהשוות, אז בקונטיננט הרבה יותר יש מעבר בין תביעה לבתי המשפט, ושם בתי המשפט הם יותר נקודתיים, זה לא כמו אצלנו שיש בית משפט שדן בכל הנושאים, יש שם כמעט לכל נושא בית משפט בפני עצמו, בית משפט לעניינים פליליים
מסוג מסוים, בית משפט לעניינים פליליים מסוג אחר, בית משפט לעניינים אזרחיים לחוזים, בית משפט לעבודה, לכל תחום יש שם בתי משפט אחרים, וכמובן זה מחייב כמות שופטים הרבה הרבה יותר גדולה. טוב, תודה. בבקשה. רות, בבקשה, גם הרמת את ידך, אם את רוצה לדבר. כן, רציתי לשאול שאלה. אם היו מחליטים שנותנים בונוס לנאשם שמודה באשמה, למשל, עונש מופחת או דבר כזה, האם זה לא היה מקל על בתי המשפט? אז זה קיים היום, לא צריך לתת לו בונוס, אלא זו התוצאה של הסדרי טיעון. המשמעות של הסדרי טיעון היא, וזה רעה חולה, זה לא שאני אומר שאני מקבל, אבל אין ברירה בגלל העומסים, זה שבהסדרי טיעון הנאשם מקבל עונש מופחת ממה שהוא היה מקבל אלמלא הסדר הטיעון. זה כמובן לא טוב, כי זה מאפשר פתח לאנשים להיחלץ בעונשים קלים בעבירות יותר חמורות, אבל באיזון שבין הצרכים והעומסים אין ברירה, זה נקרא לזה הכרח בל יגונה. כן, ניצה, אני פותח לך את המיקרופון, בבקשה. אני רוצה לשאול, בקשר לעניין הזה שבגץ מתערב בענייני ביטחון, זה מאוד מטריד אותי, בגלל שאנחנו לא מדינה נורמלית, כמו בכל מקום אחר, יש פה הרבה שרוצחים אותנו, והם אומרים שהעניין הזה של המחבל, בתי המחבל הוכיח את עצמו, שאפילו ההורים שלהם, אם הם יודעים שיש איזו כוונה לעשות משהו, הם מודיעים את זה לשבק, או אני יודעת מי, מי שאומרים, אז זה הוכיח את עצמו. אז למה הם פשוט מבטלים את זה ככה? ובכלל, איזה זכות יש להם להחליט בענייני ביטחון, שזה עניין של המדינה, של כולם, זה לא עניין של בג"ץ, זה לא עניין משפטי, זה עניין להגן עלינו בתור אזרחים, שלא יהרגו אותנו. ועוד דבר, סליחה, ועוד דבר, גם העניין של המסתננים, אני לא מבינה למה הם תמיד מחליטים למסתננים, שאפילו פושעים ורוצחים, לא רוצים אולי, אבל עושים, ועושים כל מיני דברי פשע ויודעים את זה, למה הם לטובתם ולא לטובת האנשים שנפגעים מהם? אנחנו אזרחי ישראל. כן, אז קודם כל שאלה טובה מאוד, כי זה באמת מעמיד את המיקוד של מה שאני קראתי, העמדות הפופוליסטיות שמעמידות לגבי המסתננים. בואי נאמר לגבי המסתננים. את יודעת מה הבעיה המרכזית עם המסתננים היום? יש חוק עולמי, שהוא מוכר בעולם, שאם אדם מבקש מקלט מדיני, המדינה צריכה לבדוק את התנאים, אם הוא עומד בתנאים של המשפט הבינלאומי לקבלת מקלט מדיני. עכשיו, מדינת ישראל משיקוליה, שאני לא יודע מהם, אני יכול לנחש, אבל אני לא יודע מהם, החליטה שהיא לא בודקת. זאת אומרת, כבר עמדת הפתיחה שלנו הייתה שאנחנו לא מתנהגים אליהם על פי המשפט הבינלאומי ובודקים את השאלה אם הם מסתננים, כי אם הם לא מסתננים, אפשר להחזיר אותם לארץ מוצאם, אם הם לא זכאים למקלט מדיני, אפשר להחזיר אותם לארץ מוצאם. אז מה החליטה המדינה לעשות? לא לבדוק, בדקו מעט מאוד, לא לבדוק אם הם זכאים למקלט מדיני, ולא להחזיר אותם לארץ מוצאם. ואז נוצר מצב שאת אומרים שלא מגינים, אבל בעצם זה עניין של התנהלות. עכשיו, ברגע שהם נמצאים כאן, אז צריך לבדוק את הזכויות שלהם, כי החוכמה היא לא לשמור על הרוב, אלא החוכמה היא לדעת להגן גם על המיעוט. עכשיו, אם יש מסתנן שאונס או פוגע, הוא כמובן צריך להיענש בכל חומרת הדין. זאת לא שאלה בכלל. אבל זה עדיין לא אומר שלא צריך להגן על המסתננים אם פוגעים בהם שלא כראוי. ופגיעה שלא כראוי זה למשל לא לתת להם לחיות במצב מינימלי. וכל זה נובע, כי אם היית ממלא את תפקידך לפי המשפט הבינלאומי, והיית בודק אם הם זכאים למקלט מדיני, וכנראה שרובם לא, אז היית מחזיר אותם לארץ מוצאם. אבל מישהו לא רצה את זה. זה דבר אחד. עכשיו, לגבי שיקולי ביטחון, דיברנו על כך. בית המשפט לא שוקל שיקולי ביטחון, הוא רק שוקל את התהליכים המשפטיים שקשורים לאותם שיקולי ביטחון, ואם את רוצה לתת לי דוגמה של משהו שאת חושבת שלא בסדר, אז אני אוכל להתייחל להיות יותר קונקרטי. אז בואי תתני לי דוגמה של שיקול ביטחון שאת חושבת שבית המשפט פעל לא בסדר.
אני נתתי לך דוגמה, שכבר זה הוכח, שההורים אפילו של המחבלים האלה, הם מודיעים לממשלה או לשב"כ או משהו כזה, שיש להם כוונה לעשות פעולה נגדנו. זה הוכיח את עצמו כבר, אז למה הם מתערבים? למה הם מחליטים? אנחנו לא מדינה כמו כל מדינה אחרת. לנו יש את הצורות שלנו, ולכל מדינה אחרת יש גם את הצורות שלהם. צריכים להתייחס גם למצב שלנו, ולא רק הבינלאומי באופן כללי. זה ברור. זה ברור. קודם כל, אני לא נכנס איתך לוויכוח, כי באמת אני לא מצב ויכוח אם זה הוכח או לא הוכח, אבל אני לא ראיתי מחקר כזה. לא ראיתי. אני חושב שגם את לא ראית. אז זה לא הוכח. עכשיו, דבר שני, צריך לשקול האם הפעולה היא מידתית גם כלפי אחרים. למה מישהו שלא עשה שום דבר, כן, נניח, צריך לסבול מזה שאחיו עבריין? למה? כמו שלא תסכימי שאחיו של הסוחר סמים נעצרו אותו גם כן. אז אני לא אומר שכל דבר מצדיק, אגב, בכל אופן בתי המשפט כן מתירים הריסת בתים, ויש כאלה שחושבים שזה גם לא בסדר, אז צריך לי לאזן, והאיזון הוא קשה, אנחנו חיים במדינה מאוד קשה, צריך לאזן בדברים, וצריך לזכור, אנחנו קבענו שזה לא שטח מדינת ישראל, כי המדינה החליטה לא להכיל את החוק הישראלי באזור, זאת אומרת, קל מאוד לבוא לבתי המשפט, אם רוצים לפתור את זה, בבקשה, תכילו את החוק, תכתבו שמותר להרוס בתים, ואז נדון בזה במישור אחר, אבל אי אפשר לזרוק את הכל רק על בתי המשפט, גם הרשות המבצעת צריכה לקחת אחריות, לא לוקחים אחריות, אז קל מאוד לזרוק את זה בתי המשפט, עכשיו אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד מקרים שיותר נוח שבית המשפט יגיד את זה, אנחנו יודעים את זה. אז בית המשפט אומר, אין לו ברירה. אבל אל תחשבו שתמיד רק בתי המשפט הם אלה שעושים את הפעולות שלו בסדר. אני חושב שאפשר היה לצפות גם מהרשויות האחרות. יש לי שאלה. ידוע שבגישור, אחרי שמגיעים, אחרי שגומרים את פרשת הגישור, זה אמור לקבל החלטה, לבוא עם ההחלטה, אל השופט, אל בית המשפט, ולקבל את ה... ברכה שלו. מדוע זה לא יכול להסתיים בגישור אחרי שהגיעו להחלטה סופית בגישור? א', זה יכול, כי אם צדדים מגיעים להסכם, הם יכולים להגיע להסכם, אבל אם יש להם תיק פתוח, צריך באיזושהי צורה לסגור אותו. עכשיו, אם הם באים לשופט לקבל הסכמה של ההסכם הגישור, אז זה מקבל תוקף של פסק דין. יכול להיות שדניאל הסכימו בגישור שאברהם ישלם לבנימין 1,000 שקל. אז בנימין רוצה שיהיה לו פסק דין, שאם זה לא ישולם, אז הוא יוכל לאכוף את זה. לעומת זאת, אם זה לא יגיע לבית המשפט, אז הוא לא יוכל לפנות להוצאה לפועל. ולכן התהליך הוא השלמה בפסק דין, אבל אין חובה. הצדדים יכולים להודיע לבית המשפט שהם מבטלים את התביעה ומגיעים להסכם בלי אישור של השופט. כמובן, זה גם כרוך באגרות שחוזרות, כאשר אתה מסכים בגישור, אז חוזרות האגרות, כל מיני שיקולים, אבל זה לא הכרחי. זה פשוט יעיל ונכון יותר לאזרחים, אז לכן עושים את זה. אתה יכול לדבר פשוט, זאב. אוקיי, האמת היא שיש לי שתי שאלות, אחת כללית ואחת ספציפית. הכללית היא, אני לא יודעת כמה זה נכון, אבל שמוע דיברנו, נכון שלא כל השופטים הם אותו דבר, כולם בני אדם. בכל אופן, שמעתי שיש הרבה פעמים, בעיקר סנגורים, שמעדיפים ללכת לשופט ומכוונים את זה, שהמשפט שמגיע לשופט זה ולא אחר. מה האמת בדבר הזה? ושאלה שנייה, ומשהו ספציפי, אפרופו אפי נווה, אבל זה לא בגלל אפי נווה. אני יודע שיש חוק שאסור לפרוץ לפלאפונים. אבל ברגע שמישהו פרץ, שיקבל את העונש הכי גדול שהוא צריך, אבל האם בעקבות הפריצה הזו גילו שאותו אחד בעל הטלפון עשה עבירה, למה אי אפשר לשפוט אותו על זה? לשפוט אותו על זה בגלל שזה לא חוקי שפרצו לו לטלפון. כן, אני הבנתי את השאלה. אז שני דברים. קודם כל, לגבי ברור לגמרי שהשופטים כבני אדם, יש כאלה שמחמירים יותר ויש כאלה שמחמירים פחות, או במישור האזרחי אתה רואה שופטים שפוסקים פיצויים ברמה יותר גבוהה מאשר אחרים, זה תמיד קיים. כל עוד אנחנו בני אדם ולא מחשבים עושים את ה... מלאכה הזאת, אז זאת תהיה התוצאה, וכמובן הסנגורים ועורכי הדין, כל אחד חושב שהוא יכול לנווט את זה, אבל הפערים, אני לא חושב שהם כל כך גדולים, כמו שזה מצטייר
בציבור או בקרב עורכי הדין, אבל אתה יודע, כל סנגור רוצה ללכת למקום שהוא ירגיש בו הכי נוח, או כל עורך דין. אבל המערכת הנכונה והטובה היא שאתה לא צריך לאפשר לעורכי הדין אפשרות בכלל לבחור לאיזה שופט ללכת. נכון. אני כמנהל בתי המשפט עשיתי פעולות רבות מאוד כדי למנוע מצב שעורך דין יוכל להחליט מי יהיה השופט שידום בתיק שלו. למשל, אני אתן לך דוגמה, היה בית משפט, באחד מבתי המשפט בארץ כלל, שאם אתה בא בצו זמני לשופט, אז לאחר מכן הוא מקבל את התיק העיקרי. עכשיו, ידעו מי השופט התורן, אז עורך דין היה יכול לבוא גם עם צו זמני שהוא לא כל כך צריך אותו, רק כדי לשריין לעצמו את השופט הזה לעתיד, אז כמובן ביטלנו את זה וקבענו שמי שופט שדן בצו זמני, זה לא בהכרח יגיע אל הבתיק העיקרי, כדי שלא להגיע למצב כזה. בבית המשפט העליון, אגב, קביעת הרכב השופטים נעשה באופן רנדומלי על ידי המחשב. זה דבר אחד. עכשיו, לגבי הפריצה לטלפונים, במשפט האמריקאי יש את הכלל של פירות העץ המורעל, שקובע שאם השגת ראיה בדרך לא חוקית, אתה לא יכול להשתמש בה. שזה כמובן, יש איזה מחיר כבד מאוד, כן? יש לך ראיה ניצחת שאדם רצח, ואתה לא יכול להשתמש בזה, מכיוון שהראיה הושגה שלא כדין, זה שאלה של המחיר שהחברה מוכנה לשלם לכל דבר. האם הדבר החשוב ביותר זה להרשיע ולהאשים אנשים בכל העבירות שהם עשו, או להגן מפני פעולות בלתי חוקיות להשגת הראיות. כל חברה עם הדרישות שלה בישראל, אין את פירות העץ המורעל, יש ניצנים שלו, יש הצעות להכיל את זה, יש פסיקה שבאיזשהו מקום אומרת, במקרים מסוימים זה גם יחול, אבל עדיין זה לא חל לגמרי, ולכן באופן עקרוני אפשר, גם ראיה שהושגה בעבירה, אפשר להשיג הרשעה. לגבי טלפונים ומחשבים יש הוראות מיוחדות, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל זו שאלה שהחברה צריכה לקבל, זאת אומרת, החברה זה הכנסת, זאת אומרת, המחוקק, צריך להחליט מה הוא מעדיף, איזה אינטרס מבין האינטרסים האלה הוא מעדיף, ובכל מדינה אתה תמצא ערכים שונים בעניין הזה. תודה. יזהר, אתה רצית לשאול משהו? אם שומעים. אני לא שומע אותך. לא, אז אני מבטא. טוב, אמנואל, ואנחנו מתקרבים לסוף ישיבה. רגע, גברי, ברכה הירש אורן מצביע הרבה זמן. אז יאללה, בוא נפתח אותה, אני לא רואה אותה לצערי. אתה יכול לפתוח אותה? פתחתי. כן, אולם. דברי. כן, אומנם אנחנו עוסקים בחוקה בישראל, אבל אתה כסמכות משפטית, אני מעוניינת לדעת איך זה שבארצות הברית, דמוקרטית באקסלנס, הפרקליטות יכול להורות היום לבדוק את הבחירה? את הבחירה האחרונה שכן, את האחרונה שהייתה. הקולות המזויפים כביכול בהוראה של נשיא המדינה, שלא יודע להפסיד. אני לא כל כך הבנתי את השאלה. השאלה היא למה הפרקליטות שם עושה את זה? כן, למה הפרקליטות עושה את זה? לא, זה אמור בסוף להגיע לבית המשפט, אבל גם בארץ, נניח שבארץ יהיה טענה לגבי ספירת הקולות. אז הצדדים מגיעים לבית המשפט, ואחד הצדדים זה תמיד המדינה, שהיא צריכה להשיב האם הבחירות בסדר או לא בסדר. אבל בסוף האחראי של בתי המשפט, גם בארצות הברית. יזהר, אתה רגע, לפני שאתה סוגר את עצמך, אתה פתוח כרגע, אז אתה יכול לשאול. הרבה פעמים במשפט, אני שומע שפסק הדין היה עקב נסיבות, ילדות קשה, מה שעבר לה, השופט מקל על העבריין, ובעצם לא חושב בי ולא מתחשב בזה שאני נפגעתי. איפה בעצם עובר הקו בין טובת הנאשם וטובת ה... בית המשפט צריך להתחשב בכל הנסיבות שלפניו, מה שקרה לקורבן, מה הפגיעה בציבור, אבל גם בהתחשב בנסיבות של ה...
של העבריין, כי יכול להיות שיש נסיבות מקלות. כך דווקא לא דוגמה הרגילה, כך עבריין שהוא היה בכל מלחמות ישראל וקיבל ציונים לשבח בכל המלחמות, והיה איש שתרם למדינה הרבה מאוד, ונתקל בתקלה אישן חשיש. בסדר? אז האם לא צריך בעברו ובתרומתו לחברה להתחשב באיזושהי צורה מעבר לעבריין רגיל אחר שישן את אותה כמות חשיש? לכן צריך לאזן, כמו כל דבר, אין תשובה מוחלטת, צריך לאזן. כמובן, בית המשפט צריך לראות לנגד עיניו את הפגיעה הקשה בקורבן ובציבור, לא רק בקורבן, כי העבירה היא גם פגיעה בציבור. אבל בכל שלב צריך לראות גם מי העבריין ומהם הנסיבות שמקילות, כי בסופו של דבר המטרה היא לא לנקום בנאשם על מה שהוא עשה, אלא לנסות למנוע עבירות דומות כאלה מצידו ומצד אחרים. זאת התכלית האמיתית שאנחנו רוצים בסופו של דבר. אבל עדיין נשאר הקורבן פגוע וסובל מאותה עבירה שביצוע עליו. בוא נניח שזה גניבה. זה נכון, לא תמיד המשפט הפלילי נותן מענה לקורבן. כך למשל, אדם שפרצו לו הביתה והפכו לו את כל הבית וגנבו לו ציוד ותפסו את הגנב. והגנב מקבל כנס, ומאסר וכנס. הכנס לא הולך לקורבן, הכנס הולך למדינה. קורבן תמיד יכול, לאחר מכן, עושים את זה אצלנו פחות, אבל זה דבר שהוא אפשרי, להגיש תביעה אזרחית נגד העבריין, אם יש לו מקורות מימון. עוד רק שאלה קטנה, בארצות הברית אנחנו עדים לפסקי דין של 100 מיליון, או סכומים שהם אסטרונומיים, שבוודאי אף אחד לא יצליח לממש אותם. אז מה העניין הוא לתת כנס כזה, כאשר אתה יודע שהנאשם שהפסיד במשפט, יצטרך לשלם אותם. אז אצלנו, זה נכון, אני מסכים איתך, בארצות הברית נותנים סכומים עצומים, ויש שם חבר מושבעים, והם פרופורציה בין זה, לכן כשמטילים כנס או מטילים פיצוי, צריך להביא בחשבון את הנזק, אבל גם את היכולת האמיתית שזה ישולם. ולכן, אם למשל בכנס פלילי, אם הנאשם אומרים לו, אתה צריך לשלם 20 אלף שקל כנס, אומרים לו, אם לא תשלם את זה, אתה תקבל עוד מאסר של חודשיים. זאת אומרת, יש איזשהו גורם שאתה רוצה אינסנטיב לתשלום הכנס, אבל הכנס צריך להיות מידתי, כי אם תטיל עליו כנס שהוא לא יכול לעמוד בו, אז זה כאילו יטלת עליו עוד מאסר. נו, דבר עמנואל. אוקיי, מאוד מעניין אותי הנושא של התקדים. לפני שנים רבות, כשלא היה מחשב ולא הייתה אפשרות, היה צריך להיות זיכרון פנומנלי. כלומר, אם אני בא לבית המשפט עם תקדים לגבי אותו חוק, איזה משקל יש לתקדים הזה בהכרעת השופט, עד כמה הוא יכול להתחשב בהחלטה הקודמת? ושאלה נוספת שתמיד שאלתי את עצמי, איך השופטים מצליחים להתגבר לקרוא את כל החומר? הרי זה דבר שהמוח האנושי לא יכול להתקבל. תודה. שאלות מצוינות. קודם כל, לגבי התקדים, זה באמת, התקדים הוא מהווה חלק מהמשפט הישראלי, ובתי המשפט כולם כפופים באופן מחייב לפסקי דין של בית המשפט העליון, ובתי המשפט השלום חייבים להנחות את עצמם מפסקי דין של בתי המשפט המחוזיים, וזה חלק מהשיטה המשפטית שלנו. והיום עם המחשבים זה גם יותר קל, אבל בעבר, כמו שאתה אומר, היה צריך יותר לזכור, אבל התקדים כתקדים בהחלט מחייב. עכשיו, השאלה היא, איך אתם מספיקים לקרוא את כל החומר מתביעות קטנות שלי? בדיוק. אני רואה שכותבים מגילות שצריך בשביל זה 48 שעות ביממה. אתה צודק. תודה. אז קודם כל, הכמות הניירת והכתיבה היום בבתי המשפט של עורכי הדין שמגישים את הטענות, ולאחר מכן השופטים שכותבים את פסקי הדין, הם לא מתקבלים על הדעת. זה כמויות בלתי אפשריות, מיותרות, מעריכות את ההליך, ומקשות על ניהול הליך צודק ונכון,
כי אתה מרוב הניירות לא מצליח למצוא מהם באמת השאלות ששנויות במחלוקת. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני בשעתו ניסחתי מחדש את תקנות סדר הדין האזרחי, את כל הפרוצדורה האזרחית, ובין היתר קבעתי שם הגבלות בהיקף הטענות שאפשר להגיש לבית המשפט, כמה צעקה גדולה, בסוף בחלק הזה שהתקנות שונו בצורה כזאת, בצורה אחרת, בעקבות טענות של לשכת עורכי הדין, אבל לגבי הכמויות, העיקרון נשאר, ובינואר, אם לא יחול עוד איזשהו מהפך, אז התקנות ייכנסו לתוקף, והיא תהיה הגבלה של היקף הטענות שאתה יכול להגיש לבית המשפט, זה מוגבל בעמודים, אגב בארצות הברית הם מגבילים במספר מילים, המחשב סופר את המילים, עברת את הכמות המותרת, זה מוחק. אז אתה צודק לגמרי שכמות החומר שמוגשת היא בלתי אפשרית. הניסיון במשך השנים מלמד את השופטים גם איך לקרוא את כתבי הטענות, וצריך לדעת, א', לומדים לקרוא מהר, וב', לומדים לקרוא כך שיודעים לבור את המוץ מן התבן מהר מאוד. לא תמיד לגמרי, אבל ככה, תראה, היום למשל יש שיטה, מגישים לך כתב תביעה, 90 עמודים, שאפשר היה להגיש אותו בשלושה עמודים. מגישים 90 עמודים, אבל מכיוון שגם עורכי הדין מבינים שאי אפשר את כל ה-90 העמודים האלה לקרוא, אם הם רוצים שהשופט יבוא מוכן למשפט, אז הם כותבים 5 עמודים ראשונים תקציר מנהלים, שזה בעצם כתב התביעה. וכל היתר זה איזושהי ברברת שלא צריך אותה וציטוטים של כל מיני דברים, אז לכן גם בכלים הקיימים אפשר, אבל בהחלט זאת בעיה מאוד מאוד קשה, אגב גם פסקי הדין ארוכים מדי, ואם תאומצנה התקנות שאני ניסחתי, אז אני מקווה שתוך כמה שנים נראה שיפור. אני מאוד מודה לך על השיחה, על המפגש, אני חושב שזה היה מאוד חשוב, עוררת לי את הסקרנות מחדש, אולי כן להירשם ללימודי משפטים לבעלי תואר שני. אני אגיד לך שאמרת את זה שאף פעם זה לא מאוחר, אבל... אז... היה מאוד מלמד, גם בתפקידה של הרשות השופטת. תודה לך שנענית על האתגר, ותודה לחבר'ה בסגנון הסוקרטי שהיו פה הרשות, שפתחו את המיקרופונים וענו לדברים, תודה לגברי. אז תודה רבה לכם, אני מאוד מאוד מודה לכם, תודה. תודה ולהתראות. ביי.